אליהו יוסיאן, מומחה לאיראן ולמזרח התיכון. אסמאעיל ברהום האיש בידיעה, הוא היה איש הכספים. עכשיו הוא החליף את התואר שלו מאיש הכספים למחוסן השביעי בדרג הביטחון של החמאס. מהי לדעתך ההשפעה של החיסול הזה? הרי אנחנו יודעים שלכל מטאטא יש מחליף, ושוב, איך זה עוזר לנו להשיג את מטרות המלחמה? חיסולים, קודם כל אני לא מתנגד לחיסולים, חיסולים זה דבר מבורך מאוד, זה חלק הראשון, אבל אסור לשכוח, חיסולים זה בדיוק כמו לגזוז ציפורניים. האם אני גוזז ציפורניים היום? כן. האם זה אומר עצם העובדה שגזזתי ציפורניים טיפלתי בבעיה ואני לא אגזוז יותר ציפורניים? לא. היום אני גוזז עוד יומיים, עוד 3 ימים אני חייב להמשיך לגזוז. האם אפשר להתעלם מלגזוז ציפורניים? גם לא. חיסולים זה בדיוק אותו דבר. האם חיסול של בן אדם X פותר את הבעיה? לא. האם עצם העובדה שלא פותר את הבעיה אפשר להגיד אני לא גוזז יותר, לא מחסל יותר? גם לא. לכן חיסולים זה עניין טקטי. זה עניין טקטי. מחליש לאויב, כן? אבל לא פותר את הבעיה. אני מזכיר, אנחנו חיסלנו את מוסאווי. החליפו אותו תוך לילה לקאסם סולימאני. לנסרוללה. אנחנו חיסלנו את שייח אחמד יאסין. החליפו אותו לקרזאוי. האמריקאים חיסלו את קאסם סולימאני. החליפו אותו לקאעני. יש מחליפים. ולכן חיסול שוב מבורך, כן? פותר את הבעיה לא.